שלוש הפרש, הצלחות לזכותה של לבורל, זו התקפה חשובה עכשיו למכבי, דקה 50 לסוף, במינוס 3, דיקמן עכשיו חודר עד הסוף, נחסם, מתקן את הכדור שלו, אחרי החסימה הזו של דוג'יוני, מכבי ניצלת, היא עדיין במשחק, 62, 61, דקה 35 על השעון, הרטל, מול דיוויד לוגן, למפה, סנמטריו, מפתיע, ג'יימס כדור חוזר, דקה 20, דקה סיקסל עכשיו בהתקפה הזאת, איקמן, מפעיל על דיוויד סמית, לוקח זריקה, ומפתיע, מה התכוון המשורר לא הבנתי, צריך ללכת לאלק דיוויד סמית, דקה אחרונה של משחק, לבורל ביתרון, 59 השניות האחרונות, הרטל, מול היקמן, לוקח את הזריקה, ומחתי, ג'יימס הכדור חוזר, זה בידיים של מכבי, ג'יימס אין לו אוויר כבר. כן, אבל צריך סל. אין לו אוויר, פשוט לשון ג'יימס, אבל אין ברירה, אין לו מחליף. אפשר לנצח רק עם הגנה. מי יעשה עכשיו את הנקודות? אולי לוגן, היקמן. לא קיבל כדור כבר כמה התקפות. הכדור עכשיו אצל היקמן, 9 שניות אחרונות. ניסיון שלו הולך לדיוויד סמית מהפינה, לא נכנס, עדיפה, ג'יימס לכדור חוזר, מכבי עם שעון חדש, לוגן שלוש, כוזר! שלשה ענקית של דיוויד לוגן, ומכבי ביתרון, 24 שניות לסיום המשחק הזה. מכבי יש עוד עבירה לפייסטים. 64, מכבי אלקטרה תל אביב, 62, ככה לבורל, כדור אחרון למכבי, יש עוד עבירה אחת לתת, יכניס את הכדור עכשיו נוציוני, למפה רוצה את הכדור עכשיו בצבע, ניסיון להתקפה מהירה, זהו למפה עבירה עליו, הנה העבירה קורית, השעון נעצר על 19 שניות ל-6 עשיריות, מוקדם. עכשיו כבר כל עבירה על שתי זריקות, הנה עוד פסק זמן של טבק. עכשיו פסק זמן של טבק, לבורל, 19 שניות, 6 עשיריות, הרטל עכשיו לוקח שלשה, הכדור שלו בחוץ, ריבאונד של מי? ריבאונד של מי? מאבק שם על הכדור, פנימי נאבק על הכדור, כדור ביניים, של מי כדור? והחץ של מכבי תל אביב. עכשיו דיוויד צריך פסק זמן אם יש לו. 11 שניות ושבע עשיריות, בלאט בודק, יש לי פסק זמן. כן, צריך להוציא את הכדור בחצי. צריך להיזהר שפניני לא יקבל את הכדור בשלב כזה או אחר מבחינת זריקות העונשין. לפחות על פי הדקות האחרונות. בשבוע שעבר נגד ציונה הוא קלע מצוין, היום לא. פניני יכניס כדור, מישהו צריך לבוא לקבל אותו, לא כן לקבל את זה, למפה עושה עליו את העבירה, שעון לא הספיק לרדת שנייה, 9 עשיריות זזזו. חייב לקלוע כאן שתיים כדי למנוע. גם אחד טוב. קודם שיהיה אחד. אחד, ואז אתה צריך לעשות עבירה. אוקיי. די עם מה טוב. דיוויד לוגן. הרי יש לו 14 נקודות. מדייק. 3 הפרש למכבי, 65-62. טאפה כבר אין טיימאוטים. הדור שני לוגן, מדייק, 4 הפרש. עכשיו למכבי אסור לעשות שטויות, והמשחק הזה בידיים שלה. 8 שניות אחרונות, הרטל, 7 שניות אחרונות, 6 שניות, סנמטריו לוקח שלשה, הכדור הזה לא פוגע בשום דבר, 2 שניות, שנייה, זהו, נגמר, מכבי מדהימה את ויטוריה. שוב המגרש בויטוריה, מאיר פנים לדיוויד בלאט, 66-62, מכבי מנצחת וחוזרת לתחום.